יבומס דף נ"ז, אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט. מה הדין אם היא הייתה מהבית כהנת, או אפילו אם היא הייתה ישראלית מהבית, אבל היא התקדשה, האלמנה הזאת התקדשה לכהן גדול, או הגרושה או החלוצה התקדשה לכהן אדיוט. האם היא תאכל תרומה? אומרת המשנה, מן האירוסין לא יאכלו בתרומה. זאת אומרת, על הקמא, שזה רב מאיר, הוא אומר, הכהן הזה לא מאכיל אותם בתרומה. למרות שמדאור הייתה, היא קנויה לכהן. ומי שכהן כי יקנה נפש קניין כספו, אז הם יאכלו בלחמו. רבי אלעזר ורב שמעון מכשירים. הם אומרים, הם יוכלו לאכול תרומה בפועל. כמובן, כל עוד שהוא לא בא אליה, כי ברגע שהוא בא אליה הוא הופך אותה לחללה, היא כבר לא יכולה לאכול תרומה. נתערמלו או נתגרשו, אם זה היה מן הנישואין האלה הפסולים, אז הן כבר פסולות, הן כבר נהיו חללות. אבל אם רק מן האירוסין הן כשרות ואם היא הייתה מהבית כהנת היא יכולה לחזור לחול בתרומה ואם היא הייתה ישראלית אז באלמנה זה נפקא מינה יכולה להתחתן עם כהן גרושה בין כך אסורה לכהן. טניה אמר אמר קל וחומר ומה קידושי רשות ישראל שמקדש אישה אין מאכילין אפילו אם הוא מקדש בת כהן, היא כבר לא יכולה לאכול תרומה. קידושי עבירה לו כל שכן שלא יוכלו להאכיל בתרומה? אמרו לו, אם אמרת בקידושי רשות שכן אין לו להאכיל במקום אחר, הוא לא מאכיל אף פעם אישה. תאמר בקידושי עבירה שכן יש לו להאכיל במקום אחר, הוא אדם שאם הוא יקדש אישה המותרת לו, הוא מאכיל אותה. גם אם כשהוא מקדש אישה אסורה לו, הוא יכול להאכיל אותה בתרומה. אמר רבי אלוהוזור, אמר רבו שייא, פצוע דקה כהן שקידש בת ישראל. פצוע דקה זה אדם שהוא לא יכול לבוא בקהל. כך כתוב בפסוק, לא יבוא פצוע דקה או חוט שופחה בקהל השם. מה קורה? פצוע דקה שהוא כהן שהוא קידש בת ישראל. אומר רב לא זור, אמר רב ישייה, באנו למחלוקת רב מאיר ורב לא זור ורב שמעון. לרב מאיר אמר משתמרת לביא הפסולה, דאורייתא. לא אכלה, אישה שהיא ממתינה לנישואין, הוא קידש אותה והיא אסורה מדאורייתא. זאת אומרת, אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט. אמר רב מאיר, לא אכלה. אז גם כאן, הפצוע הדקה הזה שיקדש בת ישראל זה אסור מדאורייתא. לכן גם כן הונה מלא אכלה. הרב לא זווה הרב שמעון דאמרי משתמרת לביה פסולה דאורייתא. כל עוד שהיא לא נפסלה, עדיין אכלה. כל עוד שהיא לא, לא, לא נהפכה להיות חללה, היא יכולה לאכול בתרומה. הונה מאכלה. כך אמר רב לאוזור, אמר רבו שי. שאת המרמי מיידיל מעט כאן לא כאמרי רבי אלעוזור ורבי שמעון התם. אלא שנכון שהקידושים האלה הם קידושים פסולים, אבל יש לו להכיל במקום אחר. הוא יכול לקדש אישה כשרה, ואז הוא יאכיל אותה בתרומה. אז גם אותה הוא מאכיל בתרומה. אבל אוכל שהוא פצוע דקה הוא לא יכול להתחתן עם אישה. דאין לו להאכיל במקום אחר אז אולי אם הוא יקדש בת ישראל הם יודו שהוא לא יאכיל אותה. וכי תהי מאוכנם יש לו להאכיל בבת גרים שכהן פצוע דקה אם הוא יישא בת גרים לפי המנדה אמר שיסבור קהל גרים לא נקרא קהל היינו שכשכתוב בפסוק לא יבוא פצוע דקה וחוט שופחה בקהל השם זה לא כולל גרים אז מותר לו לקדש גיורת אז הוא גם יאכיל אותה בתרומה איך אתה אומר את זה? והומי בואי באי לה רבי יוחנן רבו שעיא אותה רבו שעיא שהוא בא למי ריקם אמר רב לא זר אמר רבו שעיא כשרבי יוחנן שאל אותו האם כהן פצוע דקה שנושא בת גרים מאכיל אותה בתרומה ולא פשיט ליה הוא לא ידע לענות לו תשובה, אז איך ייתכן שפה הוא אומר הלכה שמבוססת על זה שהוא יכול לקדש בת גירים? איתמה כדי ליישב את זה, אביה אמר הואיל ומאכילה בלא ידעה. אם היה כהן רגיל, נשוי לבת ישראל, והוא מאכיל אותה בתרומה, ככה דין. ופתאום הוא נהיה פצוע דקה. אז כל עוד שהוא לא בא עליה ופוסל אותה, הוא ממשיך להכיל אותה בתרומה. אז אם כן, האדם הזה שהוא פצוע דקה הוא בעל האכלה של מישהו בתרומה. אז לכן, אמר רב לוזור, אמר רבו שי, שלדברי רב לוזור ורב שמען, היא תאכל בתרומה. רובה אמר הסבר אחר, הואיל הוא אילו מאכילה בעבודה ושפחותיו הכנעני. הכהן פצוע דקה, אין מישהי שעל ידי נישואין הוא מאכיל בתרומה. אבל את העבדים שלו, את השפחות שלו, הוא מאכיל בתרומה. אביי לא רצה להגיד כמו, הבא, כמו רובה. למה? כי קניין דאישות מקניין אישות ילפינן. ולא ילפינן קניין דאישות מקניין דעבדים. ואורו ולא אמר כי אביי, כיוון שלא נוח לו עם ההסבר הזה. במקרה שהיא כבר הייתה אשתו וכבר הייתה אוכלת בתרומה. שעה נהייתם שכבר אכלה. זאת אומרת, מה שהוא מכין אותה בתרומה זה הסמך מה שהיה לפני שהוא נאבצו הדקה. אין לך מכאן ראייה למישהו שהוא פצוע דקה כרגע שיכול להאכיל אישה מחדש. ואביי, את הסברה הזאת שכבר אכלה לא אמרינה. והראיה שלא אמרינה, דהי לא תהיה מאחי בת ישראל שנישאת לכהן ומת בעלה. מה, היא תמשיך לאכול שכבר אכלה? אתה רואה שזה שהיא אכלה זה לא סיבה שהיא תמשיך לאכול. ורוב אכול מחלק ואומר, אה פקק ענייני. הוא מת, כבר אין את הקידושים שלו, אבל האחר בפצוע הדקה הזה לא פקע קנייני. טוב, עכשיו הגמרא עוברת לדון בעצם הספק, גופה. בואי מנהי רבי יוחנן מרבו שעיא. פצוע דקה כהן שנשא בת גרי, מהו שיחילנה בתרומה? אישתי כי ולא אמר לי ולא מידי. רבו שעיא לא ענה. לסוף, אתא גברה רבה אחי נה. אחרי השאלה של רבי יוחנן בא, מישהו אחר גברה רבה ושאל שאלה אחרת. הוא, תאחריטה, הוא שאל את רבו שאי שאלה בלי קשר לשאלה הקודמת ופשט לי והוא ענה לו ומי זה היה שואל שם? ומה נורי שלוקיש אז מה הסיפור? רבי יוחנן שואל שאל שאלה רבו שאי לא עונה אחר כך רבי שאי שואל שאלה בסוגיה אחרת רבו שאי עונה לו אז אמר לו רבי יהודה נסיע לרבו שאי עתו רבי יוחנן לאו גברא רבו? למה לא ענית לרבי יוחנן מקודם על השאלה? אמר לו מניע סדק אביי מיני מילתא דליתלי פטרי הוא שאל אותי שאלה שאין לי עליה תשובה דרך אגב תוספות מוכיחים מכאן שרואים שריש לקיש עוד לפני שלמד אצל רבי יוחנן כבר לפני כן הוא היה תמיד חכם ששאל שאלות את רבו שי טוב עד כאן הסיפור עכשיו הגמרא מתחילה לדון ככה שהיא מדגיש עכשיו מכאן והלאה זה לא המשך דברי רבו שי הגמרא בעצמה דנה ומבררת. למען, בוא נבדוק. הדיון שלנו זה כאן כהן פצוע דקה, שמצד אחד פצוע דקה לא יכול לבוא בקהל השם, עם בת גרים. אז יש לנו כאן שני נושאים לדיון, כבר נראה. למען, הילא רב יהודה, בין בקדושתי קין, בין לאו בקדושתי קין, בין אם אתה תגיד לי, שכהן פצוע דקה לעניין קידושים, הוא יורד מדרגת הכהונה שלו. מותר לו להתחתן עם נשים שלכוהנים אחרים אסור. זה הכוונה, לאו בקדושתי קין. ובין אם תגיד שהוא נשאר בקדושתו, היא לא תוכל לאכול תרומה. והנה, הגמרא מבארת. היא בקדושתי קין, אז אסור לו להתחתן עם בת גרים. למה לא? הלא אכלה דעה אמר מה? בגמרא במסכת קידושין במשנה שמבואר שהתנא רבי בסובר בת גר זכר? כבת חלל זכר והיא אסורה לכהן? אז דבר ראשון אם הפצוע דקה הזו עדיין ברמת קדושת כהן לגבי אישות הוא לא יכול להתחתן עם הבת גרים רבי יהודה לשיטתו שהיא אסורה לכהן והיא תגיד שלא בקדושת היקאי? גם לא אכלה. למה? כי הרי רבי יהודה יש לו עוד נושא שהוא סובר. דא אמרינן קהל גרים איקרי קהל, שכתוב לא יבוא פצוע דקה בקהל השם. מי זה קהל השם? זה כולל גרים? נחלקו בזה רבי יהודה ורבי יוסי. רבי יהודה אומר קהל גרים נקרא קהל. אז אסור לפצוע דקה להתחתן עם גיורת. אז ממון נפשך הוא לא יכול להכיל אותה. ואם תדון ותשאל לפי רבי יוסי אז הפוך, בין אם תגיד שבקדושת היקאי, בין אם תגיד שלא בקדושת היקאי, אחלה. לא. למה? אם תגיד שבקדושת היקאי, בכל אופן אחלה, לא, למה? דאמה, רב יוסי בעצמו סובר, אף גר שנעשה גיורת, ששני ההורים גרים, ביתו כשרה לכהונה. אז מצד כהן, יכול להתחתן עם האישה הזאת. עכשיו, מה תגיד? אובצו הדקה? אין בעיה. אי לאו בקדושת אי גם אחלה. דעה אמר, קהל גרים לא יקרי קהל. אז מצד הקהל, היא לא נקראת קהל גרים, ולכן, קהל גרים לא נקרא קהל השם, ולכן הכהן הזה שהוא פצוע דקה, מותר לו להתחתן עם בת גרים. ומצד קדושת כהונתו, גם מותר לו להתחתן עם בת גרים. אז ממה נפשך הוא מותר בה, הוא מאכיל אותה בתרומה. אז לפי מי רבי יוחנן לא הסתפק ורבו שייה לא יודע לענות? אלא אומרת הגמרא, אליבא דהייתנא דתנא. רב לזאו בן יעקב אומר, אישה בת גירים, לא תינשא לכהונה עד שתהיה אימה מישראל. אישה בת גרים, מה זה בת גרים? ששני ההורים שלה גרים. או שאימא של הגיורת, היא לא יכולה להתחתן עם כהונה עד שתהיה אימה מישראל. עכשיו, האחיקה מבעלים. אם אימה כן מישראל, בת גרים שאימה מישראל, ואז רב אלעזר בן יעקב מתיר אותה להינשא לכהונה, איזה דרגה היא קיבלה? כשרות מתוספה בה? כשרות הכוונה שהיא נהיית ראויה לכהונה, לא רק שהיא נקראת קהל, אלא כשרות זה משהו יותר משודרג, אפילו לכהונה היא מותרת. וממילא היא אכלה בטרומו. או דילמה, לא כשרות, אלא רק קדושה מתוספה בה. קדושה, הכוונה שהיא נקראת קהל השם. היא כבר, היא כבר לא קהל גרים שהם לא בכלל קהל השם, אלא יש עליה קדושה של קהל השם, אז אם כן הכהן הזה שעובצו עד הקה אסור לו לא להתחתן איתה. ואז ולא אכלה. זה בעצם הספק. אומרת הנראה תושמא, כי עתר אבא אחי ברכינני מדרומה, עתה ועייתי מתניתה בידי אהובה והביא איתו ברייתה. מניין נפצוע הדקה כהן, שנשא בת גרים שהיא מאכילה בתרומה שנאמר. וכהן כי יקנה נפש, היתור של נפש בא להרבות עוד משהו, כי עניין כספו הוא מאכיל אותה בתרומה. יאכל בו. אז יש כאן ברייתה שדורשת מפסוק שהכהן פצוע דקה יכול להכיל את הבת גרים. מי זה התנא הזה? למעלה, הילה מלא רב יהודה. הרי זה לא יכול להיות, האמר הסברנו למעלה, שבין בקדושתי קאי, בין לה בקדושתי קאי, לא אחלה. או בגלל שאסור לו לשאת אותה, כי קהל גרים נקרא קהל, קהל השם. או בגלל שאסור לו לשאת גיורת. והיא לרב יוסי? אז הפוך. ברור שמותר, למה לקראת? הרי אמרנו בן בקדושתי קאי, בן לאו בקדושתי קאי. היא לא נקראת כעל השם, פצוע דקה מותר בה, והיא מותרת לכהן, היא לא נקראת חללה. אז היא יאכלה בתרומה. אז לפי מי צריך פסוק? אלא לה לרב לזו בן יעקב. נשמע מינה מהדרשה הזאת, שכשרות היא תוספה בה. ואכלה. קשוט הכוונה שהיא ראויה לכהונה. לא רק שהיא נקראת קהל, היא ראויה לכהונה. היא כבר לא נקראת בת גרים. אבל מה? קהל <תקשוט> השם היא לא נקראת. ולכן מצד זה שעובצו על הכמה מותר בה. ואז אנחנו לומדים לא שיכול להיות בתרומה, שמע מינה לפשוט את הספק של רבי יוחנן ששאל את רבו שייר. איתמה. עכשיו נושא הבא. רב אמר יש חופה לפסולות, ושמואל אמר אין חופה לפסולות. לפי רש"י כאן מדובר באדם שלא קידש אישה, אלא רק עשה חופה. חופה תמיד זה הכנה לביאה, הכנה לנישואין, זה בעצם הנישואין. אנחנו אומרים בדרך כלל אם עשו חופה, מסתומך כבר גם נבהלה. אבל פה קניין לא היה קניין, שיועיל מן התורה. אז רב אמר, יש חופה לפסולות. אם אלמנה, אם כהן גדול ייקח אלמנה ויכניס אותה לחופה, כמו שאמרנו, בלי הקידושין, גמרנו. מאותו רגע היא כבר לא, יכול, לא יכולה לאכול תרומה, גם עם אבא של הכהן. כי חופה זה כאילו כנס אותה. כאילו כבר נבהלה. ושמואל אמר, לא, נכון, אין חופה לפסולות. כיוון שלא הייתה ביה, אז היא עדיין יכולה לאכול תרומה. אמר שמואל, הוא מודה לי אבא, בתינוק... אבא הכוונה זה כינוי לרב, מה שאומר, משום דקשיש מן העיקר אלי אבא, כמו לשון נשיאי ורבי, זה לשון חשיבות. הוא מודה לי אבא, בתינוקת פותרה, פחותה מבת שלוש שנים, ויום אחד, שאם יכניס אותה לחופה, פה רב לא יגיד, יש חופה לפסולו. פה ברור, הואיל ואין לה ביאה, אז גם אין לה חופה. עומר רובע הפננה המתנין, אנחנו יכולים להוכיח את זה מהמשנה במסכת נידה בת שלוש שנים ביום אחד מתקדשת בביאה כיוון שהיא כבר עברה את גיל שלוש שנים ואם באה עליה יבם כנעה. וחייבים עליה משמשת איש אם אבא שלה קידש אותה ויש את איש מישהו יבוא עליה הוא חייב הוא מטמא את בועלה אם היא נידה ברמת תרומה כזאת לטמא את המשכב התחתון שבעלה ישכב על זה כמו הדין עליונו של זהב, שזה ראשון לטומו. לא כתחתונו של זהב, אלא כעליונו של זהב. נישאת לכהן? אוכלת בתרומה על ידי הביאה הזאת. בא עליה אחד מכל הפסולים? פסלה מתרומה. בת שלוש? אז בואו בוא, בוא, תדייק. בת שלוש שנים ויום אחד הוא דמפסלה בביאה, אז גם מפסלה בחופה. אה, פחותה מבת שלוש שנים ויום אחד, דלא מפסלה בביאה. אז אם כן, גם לא מפסלה בביאה. שמע מינה לקשר את זה. עד כאן היה לנו את מחלוקת רב ושמואל. רב אמר יש חופה לפסולות ושמואל אמר אין חופה לפסולות. רב שאומר יש חופה לפסולות הוא מתכוון שאפילו לרב לא זו ורב שימא שמתירים כאן הם יודו שעשו. למה? כיוון שסוף סוף אין קידושים ויש משהו שקרוב לביאה ושמואל שאומר אין חופה לפסולות אומר אפילו רב מאיר שלמעלה אוסר במשנה עושה, כאן הוא יתיר, כי פה לא היה קידושי. זה לא ממש ביאה. עומר, רומי בר חומר, הוא רוצה להגיד דעה שלישית. יש חופה לפסולות? באנו למחלוקת, רב נזר, רב מאיר, ורב לאוזר ורב שמעון. זה נראה בעזרת השם עם הדף הבא. עד כאן, דף נ"ז.